היי, שלומית. היי, אלין. מה שלומך? בסדר גמור, ברוך השם. איזה כיף. איזה כיף שאת איתי, זכות גדולה. שאת מוכנה ככה לתת מעצמך, מהחוויה שלך, מאיך שאת חווה את שיטת חמשת הכוכבים, איתנו פה בקבוצות של להיות חופשייה מאוכל. ואני מאוד מתרגשת. ומה איתך? את מתרגשת? כמובן. זה תמיד מרגש, נכון? להיחשף. וזה טבעי. נכון. זה מאוד טבעי. אבל זה יפה מאוד, זה שליחות. זה שליחות לנשים שבאמת יושבות בבית ויצפו בנו עכשיו. וכל אישה מחפשת מזור. ואנחנו יודעות שבעידן כמו שלנו, מחפשים בכל מיני רשתות ואמצעים ככה דיגיטליים. ומי שצריכה לפגוש אותך, תפגוש אותך. ואנחנו נבקש ככה סיוע מבורא עולם. שיעזור לנו להעביר כמה שיותר טוב את המסר ומה יש כאן, מאחר ויש המון שיטות בחוץ, ונשים כבר באמת חסרות אמונה וסקפטיות ומתוסכלות וזהו זה. אז בואי תפרי לי, ככה איך הייתה הדרך שלך, ואיך את מגיעה בעצם, באיזה מצב את נמצאת, נפשי. כן, אז ככה, אני הלכתי להרבה שיטות, המון שיטות. אני אחרי לידות, תמיד נשארו לי כמה קילוגרמים, וזה היה לי מאוד חשוב, אז הייתי בחלי ממן כמה פעמים, והייתי באברמסון, הייתי אצל נטורופתית, וניסיתי את האגוז ההודי, ובזמן האחרון הייתי במיינטק, שזה גם כן עובד על התת הכרה, אבל זה בדיוק החזיק 3 חודשים, והגעתי לזריקות, ואז אני פגשתי אותך, והמצב שלי באמת לא היה קורה. ואיך היה לך עם הזריקות? רע, ממש רע. הרגשתי, כאילו אומרים שזה בריא, וזה בסדר, וזה מזן את הגוף, אבל אני הרגשתי נורא והיום. גם אם הייתי אוכלת כמות קטנה, היה לי הרגשה נוראית בגוף, ממש הרגשה נוראית בגוף. זה הפריע לך בתפקוד. כן, כן, ממש. וכל השיטות, אני תמיד חשבתי שהגעתי לדרך הנכונה, ויש איזו דרך חיים, שזה הטוב. זה פשוט נגמר, ועליתי, אני כל הזמן אמרתי שאני כמו אקורדיון, עולה ויורדת, עולה ויורדת, והייתי ממש, כשפגשתי אותך, באמת במצב רע, די על סף תסכול וייאוש. ואת ככה מגיעה לתוכנית, ואני שואלת גם מאוד נשים שבאמת, בכל זאת, יש לנו בני זוג, והבני זוג כבר ככה הולכים איתנו, את יודעת, עיוור עוד שיטה ועוד שיטה, כי בסך הכל אנחנו רוצות להרגיש טוב, ובני הזוג שלנו רוצים שנרגיש טוב, אבל איפשהו נשבר את האמונה, כי כמה אפשר לנסות ולא להצליח. נכון? נכון. הבן זוג שלי... ממש ככה התנגד, ולא היה נראה לו עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם לא ציקה זה, ואת מגזימה, ואני עדיין לא שילמתי על התוכניות, לא סיימתי לשלם על התוכניות הקודמות. וואו, זה נכון, אז, זה נכון, לכמה אנשים זה קורה. כן, כן, אז ממש זה היה כזה חוסר אמונה שעכשיו זה יצליח, והיום הוא שמח שאני בזה, ממש שמח, ואני שמחה. איזה כיף. אז מה את פוגשת בעצם שונה? מה שונה כל כך בשיטת חמשת הכוכבים? כי באמת נשים בחוץ אומרות לי, למה השיטה שלך שונה? למה שאת כן תעזרי? אז מה את פוגשת פה בעצם? את מגיעה ואת באמת בסוג של ספק, כי יאללה, את כל כך רוצה להאמין שזה זה, אבל בכל זאת זה אנחנו לא אוהבות להתבאס. ואת מגיעה לשיטת חמשת הכוכבים, ואת רואה את הפורמט, ואת פתאום פוגשת בתכנים. ומה קורה? אז אני מגיעה, ואני פוגשת אותך, את אלין, ועם המון חום, ואהבה, ופרגון, ואנחנו קבוצה של נשים שנפגשות כל שבוע בזום, ועם לימוד מאוד מעמיק, ממש לימוד על התת הכרה. זה הרבה... יפה מה שאת אומרת על תת הכרה, את יודעת? כי... אנחנו מדברים על תת מודע וגם בחוץ מדברים הרבה על תת המודע, אבל כשאני בודקת ככה בשורשים שלנו ובחסידות
במקומות שבאמת שייכים לדנ"א של העם היהודי, של הנשמה היהודית, אני לא מוצאת שום מזכור למילה תת מודע. אבל אצל הרבי מלובביץ' כן, מדובר ומדבר על זה שאנחנו חייבים לטפל בעצמנו בתתי השכבות, וזה ממש יפה מה שאת אומרת, לא תת המודע אלא תת הכרה, וזה באמת תתי השכבות. כן. גם כל הלימוד הוא מאוד מחובר לצד של, לצד האלוקי, המון חיבור לכל מה שאני מאמינה בו באמת, ואני רואה שזה משהו הרבה יותר מקיף והרבה יותר כוללני, זה לא רק תשני את האכילה שלך, זה גם המידות שלך, המחשבות שלך, כל, את, באמת דברים שאת נפגשת איתם ביום יום ואת רוצה להתקדם בהם. דברים שבעצם שולחים אותנו אל האוכל ביום יום. כלומר, המידות שלי, אם אני נפגעת, או אם אני נעלבת, או אם אני עצבנית, או כועסת, או עצובה, או פוחדת, או חסרת ביטחון, כל הדברים האלה יוצרים בי מתח ששולח אותי אל האוכל. אנחנו חייבים לטפל בנפש, בדיוק ככה, מקסים. אוקיי. ומה יש עוד, כן. לא, אני אומרת, כאילו, גם את זמינה, את עונה, את גם שלחת לנו כמו מדריכות, שגם איתם אפשר להתייעץ. זה ממש, אני מרגישה שגם אם את לא עונה באותה שנייה, את תבוא התשובה. ויש כל הזמן... זה אהובה. השיחות. מה עם השיחות חיזוק שלנו? מה דעתך עליהן? שיחות חיזוק מדהימות, מדהימות. מתי בדיוק בשישי? אני בשישי בבוקר כשאני יוצאת להליכה או לריצה, אני אומרת את זה, וגם באמצע השבוע ביום שלישי אני משתדלת ממש לשמוע, וזה מאוד מאוד מחזק. ובאמת, איך זה בא לידי ביטוי? מה זאת אומרת מחזק? ובאמת אם מתחשק לי לאכול משהו, אז אני באמת נזכרת במשפטים שדיברנו עליהם, בשיעורים ששמעתי, ובזום שדיברנו, וזה מאוד מאוד מחזק אותי. את יכולה להגיד שזה סוג של משנה את התודעה ממש? לאט לאט? כן, אני חושבת שקוראים לי שינויים, ממש שינויים, פחות, יש לי פחות רצון לגעת במצופים. דחף, מה את אומרת על הדחף? כן, פחות דחף. ואם אני, נגיד, מותר לנו שניים או שלושה ביסים, אז זה ייגמר בזה, בשבת. האם אנחנו צמות פה בתוכנית? לא, ממש לא. יש ארוחות, שלוש ארוחות עשירות, מגוונות. קיבלנו גם מתכונים מדהימים. ואני יכולה להשקיע ולאכול, ואני מרגישה שאני באמת מכבדת את עצמי, ו... כמו מלכה, אני יכולה לשבת, לאכול, ארוחה מלאה ומכובדת, שזה מדהים. את פשוט ממש מרגשת אותי, וזה כיף, וככה, אנחנו משהו כמו 8.5, 8 וקצת שבועות בתוכנית, וירדת במשקל? אני ירדתי 7 קילוגרמים. מהמם. זה ממש משמח אותי, כי באמת, אני הייתי בדיאטות הקודמות, הייתי צריכה ממש להילחם עם עצמי, וזה היה מאוד קשה. ועכשיו אני מרגישה שזה הרבה יותר בקלות, הרבה יותר בא לי ככה מבפנים, וזה מדהים פשוט, זה ממש מדהים. זה יותר מין שלווה כזו בחיים, נכון? ממש. השלווה שחיפשנו כל הזמן, זה נותן לנו להתפנות לדברים אחרים. מה את עושה בחיים? אני מטפלת רגשית, מטפלת במוזיקה, פסיכותרפיסטית, ואת יודעת, הכל מסודר לי, מה אני לוקחת איתי לעבודה, מה אני אוכלת בבית, לא קשה מדי, לא מסובך, אני לא מוציאה המון כסף בחנויות טבע, מה שהייתי עושה בדיאטות קודמות. האוכל שלנו פשוט, רגיל, עשיר, מגוון, ניתן להשיג אותו בכל מקום, והוא בעיקר נותן לנו אנרגיה וחיות, מקסים. כן. איזה יופי, אמרת, כן. שיש את הקבוצה, אז אנחנו מתחלקות אחת עם השנייה, מקבלות רעיונות אחת מהשנייה,
רואות שזאת יצאה לעשות ספורט, אז יאללה, אני גם... זה דוחף. מאוד מוסיף שיש חבורה. נכון, נכון. אבל זה שיש חבורה זה נכון, אבל מה שחשוב לנו זה קודם כל לדייק באכילה. ומפה אנחנו כמו שמש שזורחת על כל השאר, פתאום אנחנו נעשה ספורט. האם אני דוחפת לספורט? את לא, את מזכירה את זה בקטנה, אבל זה לא הדבר... בדיוק, זה לא העיקר. מה שחשוב לנו זה לגמרי דיוק באכילה. מפה יש לנו את השקט לטפל בנפש כמו שצריך, להתחבר לנשמה. הנושא של האלוקות, כמו שאמרת, האלוקות זה מאוד חשוב, כי גם אני ממקום מאוד כואב, ועם 50 קילוגרמים יותר שהייתי, ועם המון שיטות, כמו שאת אומרת, ניסיתי כל דבר אפשרי, ואפילו הרבה יותר דברים שהם אגרסיביים, אני אקרא לזה ככה, אני הגעתי לנקודה יום אחד שהבנתי, שאני מוגבלת ביכולות שלי כאדם, ואני צריכה כוח עליון, שיעזור לי לצאת מהמצב הזה. וזו התוכנית שלנו, בעצם הערכים שלנו מדברים על חיבור, דיוק וחופש. החיבור לעצמנו, וכשאני מחוברת לעצמי, אני מחוברת לבורא עולם. וכשיש לי גב כל כך חזק אחריי, אני יכולה בכיף לנהל את הרגשות שלי, לנהל את הדחפים שלי, בוודאי לקחת אחריות ועשייה על המזון שנכנס אליי לפה, ועבודת המידות שכל הזמן ככה, זה משהו שאנחנו עובדים. את יכולה להגיד ש... את מרגישה שזו השיטה שמתאימה לך להמשיך בדרך? את יכולה להגיד שהגעת לנחלה? אני יכולה להגיד שאני ממש מודה להשם, שאני ממש במקרה ככה, באמת, לא ידעתי מה לעשות עם השיטה האחרונה הזאת של הזריקות האלה, כי זה היה נוראי. ובמקרה, אני פתחתי את הפייסבוק, אני באמת לא נמצאת הרבה בפייסבוק, ואני שמעתי נשים, באמת, שמדברות, ואמרתי, וואי, זה נשמע אחרת, זה נשמע הרבה יותר פנימי, הרבה יותר לעומק, נשמע אמיתי, ואני באמת שמחה שאני, אמרתי, טוב, אני חייבת לשמוע יותר מה זה, באמת שמעתי ונרשמתי, ואני ממש שמחה ומודה לבורא עולם ולך, מאוד, מאוד. אהובה שלי. קודם כל, זה היה לי ממש מרגש ככה לדבר איתך, וזה כל כך לא ברור מאליו שאת עולה, ואת נותנת מהאור שלך לנשים אחרות ומהירה, באור גדול. אני חושבת שזה דורש המון אומץ, כי הרבה פעמים גם כשאנחנו מצליחות, אנחנו שומרות את ההצלחה לעצמנו, ואני חושבת שמישהו מצליח והוא זוכה לקדש את זה ולתת לאחר, אז זה מעלה ממש גדולה. אז שלומית, אני ממש מודה לך, ושיהיה לנו המשך ככה עבודה טובה וחיבור לעצמנו וחיבור לאלוקות, וחופש, חופש אמיתי. חופש אמיתי מאוכל, כי זה מפנה אותנו לדברים החשובים באמת, לחיים, לחיים. החיים זה אוכל. אוכל רק דומם, נכון? ממש נכון. אני גם מודה לך, באמת. אהובה. יופי, יופי, איזה כיף שאת איתי, זכיתי. זכיתי, ואני ממש ממש מודה לאל על כל אחת שמגיעה לכאן, כי אני יודעת שהיא נגלה כמוני, כי גם אני נגלתי. אני כל יום עובדת על זה, אני כל יום, זה לא משהו שנגמר, אבל אני פשוט חווה את הגאולה כל יום מחדש, כשאני בוחרת נכון בעזרת הכלים. השיטה שלנו. יופי, אהובה. אז שיהיה לנו המשך חיים מופלאים, מבורכים, ובעיקר מדויקים עם המון המון החלמה. אמן. שלומית. ביי.